חמודים, קראתי לכם לכאן כי אני צריך לספר לכם משהו. אין דרך קלה להגיד את זה, אז אני פשוט אגיד. אמא ואבא נפרדים. אני מאמא? לא, אני אמרתי קודם. לא, זה לא פייר, אני גם רוצה להיות עם אמא. מה? אבא, תראה, אני אוהב אותך כמו האבא, ואנחנו לא יכולים לאכול קורנפלקס לארוחת בוקר, צהריים וערב, ואנחנו צריכים לגדול. אוקיי, וליה? אבא, מי יעזור לי בענייני בגדים וחברים? אני. בפעם האחרונה שקנית חולצה בעצמך היה ב-1960, וגם זה היה חולצה ורודה ופרחונית. אני לא כזה זקן, נולדתי בשנות ה-80. 60, 80, שנות תחתונה אתה מתלבש כמו סבא. מה? רגע, עזבי בגדים. לא עזרתי לך לפני שבוע עם החברה החצופה שאיבדה לך את העט? אבא, אמרת לי לגזור את השיער בשיעור, ואז להאשים את הילד שיושב לידי. נו, זה לא פתרון מעולה? טוב, הבנתי, אין בעיה, שניכם יוצאים מהצבא שלי, והחתול הבא איתי.